צהריים טובים לכל הצופות והצופים. לפני 10 ימים התכנסנו כאן לפתיחת סדרת הגמר, איחלנו לשעה וחצי של התנתקות מהעולם הרועש שם בחוץ, לנסות להתרכז בערב מרגש של כדוריד נשים עוצמתי. אך בהפסקה המציאות הפכה על פנינו, ודקותיים לפני פתיחת המחצית השנייה הובהלנו אל המרחב המוגן לאחר שמרכז הארץ הופצץ ונכנס למעגל הלחימה. שם יצא לנו לחוות את אחד הרגעים היפים, הצהוב התערבב עם האדום, היריבות זזה הצידה, וזכינו לפגוש את הצד השני והיפה יותר במרחב המוגן, כולן חברות וקולגות למקצוע, ואפילו הדרבי פינה מקומו לאהבת אדם ודאגה אחת לשנייה. צהריים טובים לשותפי הנהדר דורון קזום, איזה כיף לראות אותך כאן. צהריים טובים, כיף להיות פה, כיף להיות משוחררים ולראות משחק ברמה שאנחנו בטח נזכה לה, שתי קבוצות הטובות בארץ, המגרש שלהם. הדרבי הגדול של עיר היין, כחודש לאחר גמר הגביע הצמוד, יותר נכון חודש ושבוע וחצי, שבוע וחצי בדיוק לאחר המשחק שהופסק, שחקניות נהדרות המפארות את המדים, מצ'אפים מעניינים בהחלט, בשער בורנובסקי ושושן מול רדולוביץ' ואלבו, בקישור מלניק וסטורז'וק מול ג'רבי ואיזק, ובעמדת הפיבוט מי ששווה היום להרכב, אנה לזינסקי מול נלי אמינוב, נדבר על זה לא מעט בהמשך, זאת תוספת כוח משמעותית מאוד להפועל, ובניסיון בניצן דונאי לאושרי כהן, השופטים שלנו להיום, ניב שוורץ ורון פרץ, שיהיה לנו בהצלחה, איזה כיף לחזור, ואנחנו מחכים אל הקבוצות שיגשו אל הפרקט. כמה מילים על אנה לזינסקי. אלן נזינסקי עם קרע ברצועה, לפני ניתוח, בקרוב תעבור את הניתוח, והיא בטח ישתמשו בה הרבה בהגנה אולי, לפי הצורך. היא סך הכל משחקת עם פציעה לא קלה. בהחלט כן, נראה היום הרבה את ניקול צביון, שתיכנס לנעליים שלה, עשתה את זה לא רביכל במשחק הראשון, נדבר עליו בהמשך. בורונובסקי בשער, ניקול צביון, ולדה קוסמינה שנפצעה דקה לפני המחצית במשחק הקודם, מצליחה להתאושש ולהגיע. קטיה מלניק, אנה סטורז'וק, דיאנה צ'רווקובה ואושרי כהן, כאשר בצהוב כחול, עדיפה ראשונה כבר של בורונובסקי, אבל קים לוי על הכדור החוזר, דונאי, הורדת כדור לאמינו, והכדור שלה נכנס. אמינו! מסירה מצוינת של דונאי שראתה את אמינו במצב שיכולה לקבל את הכדור להסתובב, שער בהחלט חכם. במכבי, רדולוביץ' בשער, שיר גבזה, עמית איזק, נלי אמינוב שהפקיע כרגע את השער, קים לוי, ניצן דונאי ושירה ג'רבי. יהיה מעניין לראות את הניידות של קוסמינה, איך היא מתאוששת מהפציעה. צביון עם הצעדים, איבוד כדור של צביון. דונאי, כדור טוב לאמינוב, מנסה לעשות שם את הסיבוב על צ'רווקובה, שתראה את הכרטיס הצהוב. הקבוצה הביתית פותחת חזק. להזכירכם, במחצית של המשחק הקודם, לפני שהמשחק הופסק עקב מה שהראה לנו, 13-8 למכבי, כאשר הצהובות קולות ניצלו עד תום את החיסרון של אלן לזינסקי. ג'רבי עם שערה הראשון. ההגנה של הפועל לא מספיק אגרסיבית, ראינו את זה גם במשחק הראשון שהופסק, הם גם כן התחילו את ההגנה לא אגרסיבית והם חייבות לשנות את ההגנה. הגנה טובה שם של גבזה את אמינוב. אם אתם באזור ראשון לציון, זה הזמן להגיע, נתנו אישור, פיקוד העורף אישר את האירוע כמובן עם קהל מלא עקב הפסקת האש המיוחלת. חטיפת כדור שם של צ'רווקובה, אבל היא מוצאת את העמוד, וקים לוי מסיימת המתפרצת, פותחת לעצמה זווית ושולחת הכדור פנימה.
מכבי עולות ל-3-0. כן, שער מדהים, זריקה מנוהר, כמו שאומרים, מזווית לא קלה, לשחקנית שהיא משחקת בדרך כלל בפינה, זריקה יפה מאוד לחיבור מדויקת. במשחק שהופסק, היו לנו שתי קורות לשתי השוערות, ועכשיו סטורז'וק, הכדור שלה בפנים, וגבזה תצא לשתי דקות, אנה סטורז'וק עם השער. נכון מאוד, היה שתי דקות, משכה לה קצת את היד מאחור, הנעת כדור יפה של הפועל, שבסיומה סטורז'וק נכנסת כניסה יפה, חופשייה לגמרי. גבזה היא הראשונה שהיא יוצאת לשתי דקות, במשחק לפני שבוע וחצי, זו הייתה נלי אמינו, בערך על אותה דקה. איזק, לא מספיק מדויק. מוקדם מדי, מוקדם מדי בחיסרון מספרי. בדרך כלל קשה לה מאוד המצ'אפ מול השחקניות באדום, 4 שערים בגמר, 3 שערים במשחק שוויון ה-28 שהיה לנו בין נחלת יהודה. ו3 שערים במשחק הקודם. מלניק, הכדור שעל העמוד. רדולוביץ' אומרת תודה רבה לעמודים, הן מצילות אותה. אבל אנחנו רואים שוב ענת כדור מהירה. פעמיים בשלוש התקפות האחרונות. ענת כדור מהירה של הפועל. ניצול יתרון המספרי. איזק על גבול הצעדים, מעבירה את זה לדונאי, שמכניע את בורונובסקי. שוב, ניצן דונאי זורק את הכדור מ7.5 מטר. ההגנה של הפועל חייבת לעצור את הבנות שמסתובבות להם בתוך הרחבה, בתוך ה9. בדרך כלל שניצן פוגשת את השחקניות באדום, היא מנתבת לא מעט כדורים לרשת, כך גם הפעם. אושרי כהן. קוסמינה, זריקה מעניינת. השתתחות טובה שם של אמינו, והכדור יישאר כדור אדום. צהוב ישלף לקים לוי. לקים לוי מוריד את היד של השופטים. הקהל הביתי היה בטוח שמה שהיא עשתה כאן זה למשוך בעצם את הכדור, אבל העבירה נעשתה עליה. אושרי עם הזריקה, חסימה גדולה של אמינוב, וגבזה הראשונה להתאושש, לוקחת את הכדור, שולחת אותו פנימה, שיר גבזה! כן, טיימאוט מוקדם, הקבוצה לא נראה טוב. חוסר לחימה בהגנה שמביא אותנו לטיימאוט מוקדם מאוד של ג'וני אולייניק.
אנחנו חוזרים מהטיימאוט של ג'וני. בוא נראה אם הוא יצליח לעשות את השינוי. טיימאוט מאוד מאוד מוקדם, ב-6 דקות ו-40 שניות. לקחת טיימאוט זה קצת מוקדם, נראה אם הוא לא יחסר לו במהלך המחצית. במשחק מספר 3 מול הרזים, ג'וני לקח טיימאוט אי שם בדקה השמינית, שאתה לא הפסקת לדבר עליו כל המשחק לאחר מכן, ששינה לחלוטין את המומנטום. בוא נראה אם הברק מכה פעמיים, עכשיו אושרי כהן. דונאי, אבל אושרי הראשונה לקחת הכדור. צ'רווקובה לסטור ז'ו, קוסמינה לשערה הראשון, ככה מסיימים מתפרצת. כן, אושרי קצת, נראה לי קצת לחוצה במשחק הזה. החסימה שהייתה לנו קודם קצת הוציאה אותה מהמשחק, הכניסה אותה ללחץ, אבל אני בטוח היא אחת שלא תיכנה ותיכנס מיד למשחק חזרה. איזק לניצן עם הכניסה, בורונובסקי! גם שתי דקות את שבע כובע וגם מכת שבע מטר. ניצן עברה שם באחד על אחד, שמאל ימין, יפה מאוד את שבע כובע. ברגע שהוא שרק לשבע מטר, זה די מחויב להוציא לשתי דקות גם. דונאי מול בורונובסקי, שולח את הכדור פנימה! שערה השני של ניצן במשחק, היו לה 5 במשחק הקודם, 7 שערים בגמר, 9 שערים במשחק שוויון ה-28 בביתה של הפועל. כמו שאמרנו, היא בהחלט אוהבת לראות אדום. ניזק עם הגנה שם על מלניק. מי שלא מצליחה להיכנס למשחק עדיין זו מלניק, שכל פעם מקבלת שמירה שם מגבזה. מכבי מנצלות היתרון המספרי ולוקחות אחת אישית את סטורג'ו, מה שמקשה על ההתקפה של הפועל. אושרי כהן מאפסת את היד ושולחת את הכדור פנימה. כמו שאמרתי, אושרי לא אחת שתיכנה ללחצים, היא ישר חוזרת למשחק. ג'רבי! בורונובסקי לצד אחד, הכדור לצד שני! בורונובסקי הלכה לפינה לפני הזריקה ממש. ג'רבי ראתה את זה מרחוק עוד וזרקה לפינה שנייה בקלות. צריך להמתין להוצאת הכדור מהיד. יתרון 4 השערים נשמר. מלניק, איזק. הגנה פשוט מצוינת בצהוב כחול כנגד מלניק שלא נותנות לה להיכנס למשחק. כדור לסטורג'וק שהולך פנימה. כן, סטורג'וק עם האישית הלכה לפינה, ראתה את החור, רצה בפתיחה נהדרת של כניסה וקיבלה כדור לא פחות יפה. ג'רבי? פעם הכדור שהיה בחוץ. בורונובסקי אומרת תודה רבה ותוכל להוציא התקפה מחדש. 10 דקות מאחורינו, הקהל הנהדר של שתי הקבוצות דוחף. היום יש לנו גם אישור לתופים, בפעם הקודמת לא ממש היה כי פחדו לראות איזה רעשים התופים ישמיעו. מלניק, סורג'ו עם ההצלבה והכניסה ושער פשוט מצוין של אנה. בהחלט שער יפה וטוב של סטורג'ו כמו שצריך על חד הסוף, והיה מחויב פה לפחות כרטיס צהוב. ללא לזינסקי בינתיים, וגם בינתיים מלניק שלא מצליחה להשתחרר כמו בדרך כלל במשחקים מול מכבי. סטורג'וק לוקחת על עצמה קצת יותר, ועם שערה השלישי מצמקת רק לשני שערים. בורונובסקי תרשום לעצמה את העצירה הראשונה.
הכנסת כדור שם למלניק, יש שם עבירה. ביקשת צהוב קודם, הוא יגיע עכשיו, עמית איזק. כן, הוא מוציא לצהוב על דיבורים, אבל איך אומרים, לפעמים זה נראה כמו שפת חטא על פשע. ראיתי חטיפת כדור נהדרת, קריאת מהלך נהדרת של איזק. אבל בכל זאת תמיד מיותר לדבר עם השופטים. איזה מאבק אימים שם של השחקניות באדום לנסות. שירה ג'רבי, שתי דקות שני שלה אם אני לא טועה. קודם זאת הייתה שיר גבזה. נכון. אבל שחקנית שלישית במשחק מוצאת עצמה בחוץ לשתי דקות. לסטורז'וק עושה את המהלך הנכון, איך אתה אוהב להגיד, שמאל ימין, ושולח את הכדור פנימה. כן, הקעת מסירה לפינה, שיר גבזה לא הספיקה לעשות עליה את העבירה, והנה הפועל שוב במשחק. אז הטיימאוט של ג'וני הצליח או לא? אין להתכחש לתוצאות. איזק ללוי, הגנה חזקה של ולדה, ולפועל ביתרון מספרי ונשארות על הקו, מה שנותן למכבי לעשות התקפות ארוכות. כדור יפה עכשיו לגבזה, הולכת לפינה הנגדית, קוסמינה מנסה להשאיר מאחור את הפציעה, נראה שהיא גם מצליחה בכך. לוי לאיזק, עכשיו תגיע הזריקה, בורונובסקי עם העצירה השנייה שלה. אנחנו רואים את איזק זורקת משבע וחצי מטר. דונאי לגבזה, עכשיו צריכה להשלים את זה עם מסירה נכונה. זה היה מהלך שהשופטים היו צריכים להגיב. ניצן דונאי בעטה בכדור, אסור לה לעשות מהלך כזה. אי הבנה שם בין גבזה לדונאי. השופטים משאירים את הכדור בידיים של מכבי. 7-6, 14 דקות מאחורינו. ה-MVP של גמר הגביע, אז היו לה 15 עצירות מ-40 זריקות. כרגע כבר עם שתי עצירות, דונאי, יש שם עבירה של צ'רבקובה. הגנה של הפועל יותר מדי צמודה ל-6 מטר. הכנסת כדור לא טובה שם של ניצן מלניק לשערה הראשון, להשוות לנו כאן את התוצאה, קטיה מלניק. כן, זאת הפועל שהם יודעות לרוץ. אני אלך פחות על יודעות לרוץ, שיודעות לסגור את ההגנה. היתרון היה קודם 4 שערים, עכשיו אנחנו בשוויון 7. איזק, ג'רבי, סטורז'וק עם ההגנה. דונאי אוספת את הכדור. כן, שרמת יד, ההתקפה של מכבי לא מסודרת, פשוט מאוד, אין להם, הם לא יודעות מה הם עושות. אין להם שום דבר מתוכנן. בורונובסקי עם העצירה השלישית שלה.
מנגד רדולוביץ' עדיין ללא עצירות, וכרגע מי שנכנסה השאר במקומה בר אלבור. במשחק שהופסק לפני שבוע וחצי, עדפה פנדל לאו שרי כהן עם פתיחת המשחק. תוסיף לזה עוד 7 עצירות של המול הרצליה במשחק השלישי של חצי הגמר. מה שאומר, לשתי הקבוצות יש בהחלט שוערות טובות. סטורזוק! אמינוב אוספת לה את הכדור מהיד, מה ההחלטה? השופטים פה אין להם ברירה, חייבים להרחיק 2 דקות, אני לא יודע אם זאת הייתה אמינוב דווקא, אבל ראינו מהלך של מה שנקרא בשפת הכדורגל, הטעיה כפולה, שמאל ימין שמאל של... של, של סטורז'וק, עשתה מהלך הטעיה מאוד מאוד מעולה. דיברנו על אושרי כהן ואלבו בדיוק לפני 40 שניות, עכשיו הן פוגשות אחת השנייה שוב מקו השבע, אך הפעם ידה של אושרי על העליונה, יתרון ראשון אדום. תיקח אחריות! יש שם עבירה! שבע עשרה דקות וחצי מאחורינו, 8-7 אדום, ג'רבי לאיזק עם הכניסה והזריקה! יש שם עבירה של קוסמינה! אנחנו רואים את ההגנה גם תופסת כיוון לזינסקי במרכז ההגנה, משנה את כל ההגנה. גבזה מהפינה, אמרת, יש לה בדרך כלל אחוזים טובים משם. זריקה קשה. זריקה קשה, אבל כבר לגבזה זה לא קשה. גבזה רגילה לזריקות האלה, עושה את זה בצורה ממש מדהימה. בחצי הגמר מול הרצליה, 6-6 מהפינה. והחטאה במתפרצת. סטורז'וק לכהן. בפעם הראשונה נעת כדור יפה ומסודרת לאורך כל המגרש. אבל אלבו חיכתה שם לצ'ר בקובע. עצירה גדולה של בר. כן, גם במשחק האחרון שהייתה בר נתנה את ההצגה שלה, הראתה את ה... את העתיד של השוערות בארץ. אנחנו סופרים כבר 19 דקות מאחורינו. איזק עם הזריקה, זה קל מדי בשביל בורונובסקי, רושמת את העצירה הרביעית. זריקה ממש לא טובה של איזק, לא חייבים לזרוק, אפשר להמשיך להניע את הכדור. דיברנו על כך לא מעט, העונה איזה לוקסוס יש לקבוצות מראשון, נתמקד כרגע בקבוצה האדומה, ה-MVP של גמר הגביע, בורונובסקי בשער, המחליפה של הרבית שושן, ה-MVP של חצי הגמר, סדרת חצי הגמר, מול הרזים כמובן. מליק! הגנות קשוחות של שתי הקבוצות. אנחנו רואים את מכבי באמת בהגנה מאוד אגרסיבית. ואם בצד אחד הוציאו את בורונובסקי עם עצירה יחסית פשוטה, הפעם מלניק מוציאה את אלבו גדולה, לוי סוגרת את המהלך הזה בדיוק כמו שצריך. הוא מעלה את הקבוצה הביתית ליתרון של 9-8, תשמעו את הקהל. איזק הלכה למהלך למסור את הכדור לשירה ג'רבי, ראתה שיוצאת לחטיפה, מסירה נהדרת לקים לוי,
סיומת מצוינת, לא פחות. סטורז'וק! השינויי קצב שיש לה בין ללכת ללרוץ על שטחים מאוד קטנים, איזק עכשיו, הגנה טובה של צביון, ג'וני משתמש ביציאות של לזינסקי, יהיה צביון להכניס את כולן למשחק. כן, ג'וני מנסה להשתמש בלזינסקי כמה שיותר בהגנה, זה תלוי בירידה להגנה, מכבי ראשון, אם הם תרוצנה אז לא יהיה אפשרות לעשות החילוף. עידן אהרונוביץ' מבקש את הטיימאוט שלו, 9:08:40 שניות, ואתם איתנו. אין שינוי בהרכבים לאחר הטיימאוט, כמובן מלבד מה שדיברת קודם, צביון יוצאת, לזינסקי חוזרת. כן, עידן אהרונוביץ' לקח טיימאוט, אני חושב בשביל קצת לסדר את נושא ההתקפה שצולע בדקות האחרונות. לא ככה, שיר גבזה לקחה זריקה, שהיא פחות מכירה בו נגיד. היא מוצאת עצמה היום גם בעוד שתי עמדות שהיא פחות, בדרך כלל אנחנו רגילים לראות אותה מימין, היום היא לא מעט באמצע, גם בשמאל, בימין היא בדרך כלל מסיימת את זה כמו שהיא יודעת. קוסמינה לסטורז'וק, התקפה חשובה, כדור נהדר, הייתה שם דריכה על הקו, זו החלטת השופטים. ג'רבי בורונובסקי, גבזה מימין, זה השטח שלה, כבר אמרנו, מוציאה כדור נהדר לדונאי. ההתקפה תוכל להתחיל מחדש, תקבל בחיות הכפיים מהקהל, נקווה שהיא לא נפגעה במהלך. ספק אם לא היה שם 3 שניות, היא שכבה על הרצפה עם הכדור, החזיקה אותו ביד. מוצאת עכשיו את איזק. העצירה היפה ביותר במשחק, אבל בורונובסקי חוטפת שהמכה בידה, סטורז'וק, איזק מגיע לעזור, צריך לראות מה עם בורונובסקי. פרק כף היד או המרפק הסתובב שם. עכשיו ניתן לשמוע את הקהל האדום מעודד אותה, אבל היא הולכת לכיוונה של שושן, והמעשה עוד מעט תיכנס כאן. הנה הוא מתעורר. בינתיים משדר את עסקים כרגיל. איזק עם עוד עצירה, וגבזה ובורונובסקי עם חצי יד עכשיו. אבל היד ימין שלה עובדת נהדר. אני בסיום של איזה משחק אמרתי לגבזה, כשאת מגיעה במתפרצת, תלכי לפינה, מהפינה הזורקת יותר טוב.
היא צריכה לקחת עצמה בידיים שהיא באה במתפרצות, להסתכל טוב על השוערת. דניאל בורונובסקי עם אחת מהעצירות המרשימות שראינו, יד שמאל שלה לא מתפקדת באותו פרק זמן. איזה שער אדיר של דיאנה צ'רבקובה מכניעה את אלבו. כן, זריקה מאיזה 10 מטר, צ'רבקובה ראתה שאין לה למי למסור, שלא יוצאים אליה, ואז עשתה את השני צעדים הנוספים, חזק מאוד וזריקה טובה. במשחק שהופסק לפני שבוע וחצי, בורונובסקי עם 7 עצירות במחצית, גם הפעם, רק שהפעם התוצאה 9-9. איזק משלימה את המהלך, הכדור שלה הולך פנימה. עכשיו זה כמו שצריך, איזק בא בתנועה לכדור, זריקה טובה לשער. כהן, הכדור שלה מנותב לרשת, אלבו נכנס. שערה השלישי של אושרי במשחק, ג'רבי תיכנס על לזינסקי. אני חושב שקצת החמירו פה עם לזינסקי, ראו את הנפילה של שירה ג'רבי, לא היה מצב לשתי דקות, היא הגיעה, סגרה אותה, גם שריקה לשבע מטר בטענה שהייתה בתוך הרחבה. כך או כך דונאי מול בורונובסקי, הכדור שלה נכנס. קצת החמירו פה עם לזינסקי ועם הפועל ראשון. מליק יש כאן דרישה שהיה תעלה למעלה לפסיבי, זה עוד לא קורה. עכשיו היא למעלה, הזריקה חייבת להגיע, הכנסת כדור טובה של אושרי כהן לקוסמינה. עבירה של אמינוב. שוב, גם פה אנחנו רואים שריקה, צריכים לתת למשחק ללכת, לא היה שם עבירה, שחקנית רצה. צ'רבקובה! נראה לי שהשחקניות הבינו שעם קצת הצגות זה תופס על השופטים, והן ממשיכות לנסות את זה, וזה לא המשחק. תתרכזו במשחק. בהחלט, ג'רבי צריכה להיזהר, יש לה כבר הרחקה אחת לשתי דקות, סטורז'וק! מהלך פשוט מצוין! אבל צ'רבקובה... כן, ניסיון יפה של צ'רבקובה עם סטורז'וק. דונאי, הורדת כדור נפלאה לנלי אמינוב. מהלך אדיר של הקפטנית להכניס את אמינוב למשחק. הם בהחלט מהלך טוב של דונאי. ההגנה של הפועל חלמה. אושרי מוצאת את אלבו. ודונאי משלימה את המתפרצת עם שערה הרביעי 13-10. חוסר הבנה בהגנה של הפועל, ולדה הולכת עם נלי אמינוב ומשאירה את הכל פתוח. מאז היציאה של לזינסקי, הכנסת כדור נפלאה של צ'רבקובה לקוסמינה, שער חשוב.
גונן תצא, לזינסקי תחזור, תנסה לעשות מעט סדר, שתי דקות מעכשיו לסיום המחצית הראשונה. 13-8 הייתה התוצאה במשחק שהופסק כרגע, 13-11. דונאי, עצירה אדירה של בורנובסקי, אבל הייתה שם עבירה של צ'רווקובה. כל השחקניות על המגרש משקיעות, ואיזק! כן. סרט הקפטן אומר משהו, וכאן הוא אומר הרבה, כאשר ניצן דונאי בהתקפה הקודמת מכניסה את אמינוב, ועכשיו עוזרת לאיזק להגיע לשערה השני במשחק. אלו שערים שמאוד חשובים לביטחון של המחצית השנייה. 14-11, דקה ורבע מעכשיו לסיום המחצית הראשונה. שוב ג'רבי את צ'רווקובה. ראינו את צ'רווקובה עולה עם יד ימין, דוחפת את ג'רבי. סטורז'וק, זה לא קורה הרבה, עיבוד שלה, ואיזק עם השאר! אנחנו נכנסו קצת לבלקאוט בדקות האחרונות. כנראה הן מרגישות רע על כך שבמחצית הקודמת היה יתרון של 5 שערים, אז הן מחליטות לעשות בערך אותו דבר. מלניק פותחת לעצמת הזווית, שער חשוב. 10 שניות מעכשיו, האם יש עוד זמן למכבי לשער אחרון? הכנסת כדור לאמינוב, בורונובסקי. שריקת המחצית תגיע, 15-12 לקבוצה הביתית. ככה פותחות סדרת גמר. כן, ראינו את מכבי יודעות לרוץ, רצו את בדקות האחרונות, זה הביא להם את ההפרש הזה לצאת להפסקה עם 3 הפרש, בהחלט מצב טוב. זה לא יתרון 5 שערים כמו במשחק שהופסק, אבל המומנטום כאן בהחלט נצבע בצהוב כחול. אנחנו ניפגש במחצית השנייה.
כדור. אתן שוות ושווים אלינו לקראת פתיחתה של המחצית השנייה. 15-12 לקבוצה הביתית. כאשר דניאל בורונובסקי עם פציעה של הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, נראה שהיא מתוששת. השוערת של מכבי נותרת בר אלבו, רדולוביץ' בינתיים על הספסל, יחד עם ניצן דונאי, קים לוי, שירה ג'רבי, נלי אמינוב, עמית איזק. הכדור הזה נכנס! בר אלבו כבר הייתה בטוחה שהיא עודפת. כן, בר אלבו הלכה יפה מאוד לכדור. קורה. השער שהוא חשוב בתחילת המחצית השנייה. להכניס את הפועל למשחק חזרה. דונאי משאיר את הכדור לאיזק, שני שערים שלה עם סיום המחצית הראשונה. כאשר צריך לציין, שני השערים, גם שלה וגם של אמינו, הגיעו ממסירות נפלאות של ניצן דונאי, שיכולה הייתה להפקיע בעצמה, אבל משאירה את חברותיה, קבל את הכדור, וכאן זה בא הלכה למעשה. עמית איזק עם הרבה יותר ביטחון, שווה הרבה יותר שערים, 16-13. כניסה נהדרת של עמית איזק. סטורז'וק, אלבו נכנס. סטורז'וק עושה לעזור דבר בערך, מצד שני. עם כניסה טובה מאוד. להשלים את ההרכב בצהוב כחול, עמית איזק ושיר גבזה. באדום בורונובסקי נשארת בשער. אושרי כהן, דיאנה צ'רווקובה, אנה סטורז'וק, קטיה מלניק, ולדה קוסמינה וניקול צביון. זריקה נהדרת של דונאי. מהלך נהדר של דונאי, ראתה את המצב, הלכה צעד אחד וזריקה מדויקת וחזקה. לאחר שהיא עושה הכל כדי להכניס את החברות שלה למשחק, לתת ביטחון גם לאמינוב, לא רק בהגנה, גם לאיזק, עכשיו מגיעה הקפטנית ושולחת הכדור פנימה, כמו שהיא יודעת לעשות כל כך טוב, במיוחד כשהיא פוגשת אדום, 7 שערים במשחק הגמר בגביה, 9 שערים בשוויון ה-28, וכאן אנה סטורז'וק, היא אוהבת לראות צהוב כחול מנגד, עם שערה השישי במשחק, היו לה 6 שערים גם בגמר הגביה, 9 שערים במשחק שוויון ה-28, 17-15 למכבי. סטורז'וק הלכה בשמאל ימין, ומה שקרה שאיזק הלכה אחורה ונתנה לה את ההזדמנות לזרוק. איזק הייתה צריכה לתקוף קדימה ולעשות את העבירה. עבירה שם על אמינוב. אנחנו מדברים לא מעט בסטטיסטיקה על משחק שוויון ה-28, כי שם באמת יצא לראות את שתי הקבוצות נותנות את הכל. בשאר המשחקים ההפרש היה קצת יותר גדול, ולכן אנחנו מתמקדים בו. כך או כך, הקפטנית בצהוב כחול שולחת הכדור פנימה, בורונובסקי נכנעת, 18-15. מינה לסטורז'וק, תקבל בחזרה. הייתה שם דריכה על הקו. דריכה על הקו, כן, הייתה דריכה של ולדה קוסמינה. הפעם אתה מסכים. בהחלט, מה שנכון נכון. איזק. התייצבות נהדרת של צביון. עבירת תוקף של איזק. אפילו בכדורסל צביון הייתה משיגה עכשיו עבירת תוקף. בכובע, הגנה טובה שם של איזק. אוקיי.
בר אלבום מצד אחד, ניקול צביון מצד שני, שתי שחקניות שלא יותר מדי שיחקו במהלך העונה, אבל באמת נותנות את הכל במשחק וחצי שיש לנו כאן בינתיים. אוסמינה, הכנסת כדור לסטורז'וק. את ג'רבי אנחנו לא רואים עדיין כל כך בהתקפה, אבל בהגנה היא נותנת את כל מה שיש בה. איזק בורונובסקי. המהלך של איזק היה מהלך מצוין, היא ראתה את המהלך, נכנסה פנימה, אבל הזריקה לא טובה, הצירה נהדרת של בורונובסקי, עמדה במקום, לקחה את הכדור יפה מאוד. כשדניאל רואה צהוב כחול מולה, היא משדרגת את עצמה פי כמה וכמה. כהן מורידה שם את אמינוב, כדור פוגע בראשה. אלבו עם הצפירה נהדרת, הרביעית שלה במשחק, מול שמונה של בורונובסקי, הכדור הולך לגבזה מהפינה, כמו שאתה אוהב, לבקשתך, 19-15. שער נהדר של שיר גבזה מהפינה, היא שנה כל פעם תזריקה, ניקול צביון קיבלה שתי דקות, השופט טוען שכאילו היא דחפה לשם רגל, לא יודע, אתה לא צריך לראות כל דבר להחמיר, אבל הזריקה של כשעצמה של גבזה זריקה נהדרת. כמו שאמרתי, במתפרצת עדיף שהיא תבוא מהפינה. לקראת סוף המחצית הראשונה לזינסקי מצאת אתם בחוץ לשתי דקות, גם אז לא יותר מדי הסכמת עם השופטים, והפעם צביון. וזה בדיוק הרגע שבאתי להגיד התקפה חשובה באדום, אבל קוסמינה עם אי הבנה שם עם צ'רווקובה ודונאי לאיזק. גבזה יכולות להרגיע, אין להן לאן לרוץ. תרון ארבעת השערים שלהם. דונאי קודם הכניסה גם את אמינו וגם את איזק, אולי זה הרגע להכניס את שיר הג'רבי, וזה בדיוק מה שקורה. הפעם דונאי מתחילה את המהלך, הכדור הולך ללוי שמוצאת את ג'רבי, משם הדרך לרשת קצרה, יתרון של חמישה שערים לא היה כאן מפתיחת המשחק. או יותר נכון, לא היה כאן מהמחצית הראשונה שלפני שבוע וחצי, כי קודם היה 5-1, לא 5-0, נכון מאוד אורון. עכשיו ההפרש, כמו שסיימנו את המשחק, שנדחה יותר מבין. בהחלט כן, אז התוצאה הייתה 13-8. ועכשיו אנחנו באמת בדז'ה וו למה שהיה כאן לפני שבוע וחצי, כי גם אז קוסמינה קיבלה, הייתה עבירה, הייתה פציעה, הקהל התחיל עם הדיבורים. נקווה שההמשך יהיה שונה. אושרי כהן, היו שם צעדים. בהחלט צעדים, אבל שוב ראית איזה עצירה של בר אלבו.
העצירה הזו, אם היא נחשבת או לא, בהחלט תוסיף לביטחון של בר. וזה חשוב להמשך הסדרה. אמינוב. איזק. דונאי עושה את ההטייה. בהחלט היא ירדה בלי לכדרר את הכדור. אם הייתה מכדררת, הכל היה נפלא. ברגע שהיא ירדה בלי לכדרר את הכדור, זה כדור עובר. בספרד המהלכים האלה עבדו לה יותר טוב. סטורז'וק עם הכנסת כדור מצוינת. למליק, שער חשוב. השלישי של קטיה במשחק. שים לב למי נכנסה לפינה לשחק גם בהגנה, בטח גם בהתקפה. רבית שושן. בתור שחקנית שדה. יהיה מעניין לראות את צעדי הרדיפה שלה. עשר דקות במחצית השנייה, מה שאומר, 40 דקות מאחורינו. ג'רבי מוצאת את החלק היחידי ליד הפינה שפנוי, שולחת את הכדור פנימה, כשהולך אז הולך. תקשיב, זריקה נפלאה, הלכה שמאלה, ליטרה שמאלה וזרקה מהצד של המגן, צד ימין. שוערת לא יכולה לראות את הכדור הזה. סטורז'וק, כדור שלה נכנס, דורשת שם עבירה, לא מקבלת. שבעה שערים יש לאנה. ג'רבי, בורונובסקי, אמינוב על הריבאונד. לזינסקי שם נפצעה שוב בקרסול, הברך יותר נכון, והיא יוצאת מהמשחק. זה היה ניסיון די נואש לשחק עם רצועה קרועה. נתנה את כל מה שהיא יכולה, אבל עכשיו המומנטום פה לחלוטין ביתי. מרגנת המשחק, רבית שושן. לא ראינו את זה בכל יום ולא בכל משחק. ואתה רואה אותה לא מעט שנים. ובלדה קוסמינה יושבת בספסל. אושרי כהן. עכשיו אנחנו למעשה לחלוטין עם שוויון של המשחק לפני שבוע וחצי, יתרון חמישה שערים, אין לזינסקי, אין קוסמינה. רגעים לא פשוטים בכלל בקבוצה של ג'וני. כן, זו החלטה לא קלה להוציא את ולדה קוסמינה החוצה. עוד הגנה! עוד הגנה! סטורז'וק! הבחור עם המגפון הגיע אלינו, הבין את הרמז ועלה. חטיפת כדור אדירה עכשיו של רבית. מליק מגיעה לקבל, אך יש שם את הקפטנית באמצע, לוקחת את הכדור, לוי! כדור שלה בחוץ. כן, ראינו שרבית זה לא בכושר שחקנית, אם זה בריצה, אם זה במסירה. אבל בהחלט שוערת, ולכן היא חוסמת את הכדור כרגע. שוערת בהחלט, כן. שולחת אותו החוצה, בדרך כלל שהיא עושה את זה, הכדור יש לקבוצה שלה, חפם. היא במדים אחרים. סביון תצא, קוסמינה תחזור. כשתי דקות ללא שער לאף אחת מהקבוצות. מבחינתה של מכבי זה בסדר גמור, 22-17. סטורז'וק, אסור לגעת בה, אז היא תלך ותפקיע.
שישה שערים בגמר הגביע, תשעה שערים במשחק שוויון ה-28, שלושה שערים לפני שבוע וחצי, והפעם שמונה שערים, אנס טורזוק, 14 דקות מאחורינו. במחצית השנייה, רדולוביץ' החזור השער. אלבום מקבל את מחיאות הכפיים, נתנה יופי של דקות. יש לה לא מעט מניות ביתרון הזה של מכבי. בהחלט. אונאי. שמירה לא טובה של קטיה מניק, זה חצי שמירה. לעצור, לעצור לגמרי, לא לתת ללכת, לא להיות עם הטעיות מסירה שניצן מתקדמת איתה. דונאי, הכדור שלה נכנס. ארבעה כדורי שבע שלה הולכים פנימה. סך הכל יש לה שבעה שערים, בדיוק כמו בגמר הגביע. סטורז'וק מגיחה שם מאחור לאושרי. מליק עם שער חשוב מאין כמותו, ועל הדרך כנראה גם תוציא את גבזה לשתי דקות. בפעם השנייה במשחק שיר גבזה בסכנת הרחקה. קטיה מלניק לרוב שהיא רואה צהוב כחול, המצ'אפ הזה לא נוח לה. נכון לכרגע ארבעה שערים יש לה היום. נכנסה שני בריינר במקום אושרי. אולי זה חילופים לתת מנוחה קצת לשחקניות. ולא רק זה, להכניס גם את השחקניות לסדרה. שתי דקות ללא ספק. נשאר בכובע. אם יש לנו שחקנית בצהוב כחול בסכנת הרחקה, שיר גבזה, דיינה אומרת לה אני רוצה להצטרף, מוציאה את עצמה לשתי דקות, בפעם הבאה גם היא תמצא את עצמה בחוץ. לוי! כדור שעל העמוד! העמוד הראשון באדום! המשקוף הזה מגיע בדיוק בזמן מבחינתה של הפועל, שינסו עכשיו להשיג שער חשוב. מלניק חיכתה שם לחפיפה של סטורז'וק. שתי הקבוצות עם חיסרון של שחקנית, יש יותר מקומות לרוץ. אמרת לרוץ, אמרת אנה סטורז'וק. בדיוק מה שבאתי לומר לפני כן, שחקות 5 נגד 5, סטורז'וק באחד על אחד, קשה לעצור אותה, צריך לפתוח לסטורז'וק, תתת את האחד על אחד, והיא עשתה את זה בקלות. ביקשת פלייאוף, קיבלת, שני הקהלים עושים עכשיו הכל בשביל להישמע. בורונובסקי למלניק, עם השער הזה רדולוביץ' נכנס. משחק פתוח לגמרי. שערה החמישי של קטיה מלניק מוריד אותנו אל הטיימאוט הזה. פיגור רק של שני שערים של הפועל ראשון, מצמצמות מחמש. בורונובסקי פונה לקהל, מבקשת להשמיע את עצמה. 20 שניות ואתם איתנו.
הטיימאוט הזה, מכבי חוזרות עם שלמה בפינה. דונאי לפינה הנגדית, לוי, עצירה גדולה של דניאל בורונובסקי. כן, עצירה נהדרת, זה בזמן כמו שאומרים, של דניאל להשאיר את הקבוצה עם חזרה שש בנות על המגרש. גבזה הולכת דרך האמצע, אתה פחות אוהב את זה. כדור גדול לג'רבי עם השער הנהדר הזה. כן, ג'רבי שם בזמן, נותנים לה לזרוק, 8 מטר, היא לא מהססת. רואים את מכבי בהגנה של אחת אישית אסטורג'וק. דיברת על כך בטיימאוט קודם. דיברתי על זה בטיימאוט שצריך לתת, ללכת על סטורג'וק, והנה הם לקחו אותה, היא השחקנית הבולטת, ובלדה קוסמינה עדיין לא במשחק. זה הזמן שלה להיכנס באחד אישית, זה הזמן של בלדה להראות את עצמה. ועדיין היה ספק רב אם היא תעלה בכלל היום בהרכב, או תהיה בסגל, כך שאנחנו מבינים אותה. רדולוביץ' כבר הייתה בטוחה שהיא משיגה לעצמה את העצירה הראשונה במשחק, אבל האווירה שם של לוי על דיאנה. ואושרי כהן תמצא את עצמה מול ברלבו. במשחק הקודם היא לקחה לה כדור אחד מקו השבע. בינתיים זה לא הולך. הפנדל השני של אושרי כהן הולך פנימה. איזק מוצאת את הפינה התחתית. בורונובסקי נכנע, תמיד איזק עם 5 שערים. סטורג'וק, צ'רווקובה, כל הכבוד לקים לוי שמצליחה לעצור אותה. ואם דיברנו במחצית הראשונה שאיזק וג'רבי כמעט ללא שערים, עכשיו כל אחת מהן עם 5 שערים. בהחלט, 2 דקות לקים לוי, תפסה אותה, החזיקה אותה ממש מאחור, משכה אותה מאחור עם שתי ידיים. צ'רווקובה נוחתת לא טוב שם על הכתף. הצגה בטוח לא הייתה שם, וזה בהחלט כואב, אבל דיאנה שחקנית חזקה, הוא מתאוששת. צ'רווקובה, כדור שלה בחוץ, וגבזה חייבת להיזהר, עדיף לה ללכת מהאזור. ג'יר גבזה משחקת בהגנה אגרסיבי וחזק, מה שמוציא מהכלים את צ'רווקובה, מה שבדרך כלל השופטים עושים, מרחיקים את שני הצדדים. ובמקרה הזה זו הרחקה שמסיימת, דיברנו על כך בטיימאוט, מי הראשונה שלא תסיים את המשחק, השופטים מחליטים החלטה דו צדדית. דיאנה צ'רווקובה, שיר גבזה מסיימות את המשחק. שתיהן מסיימות את המשחק. אפשר לומר שזה חוסר אחריות משתי השחקניות שיודעות שיש להן פעמיים שתי דקות להתנהג בצורה כזאת. האחת תרמה לנו 2 שערים, השנייה 3, ושתיהן מסיימות את המשחק. דרבי זה דרבי. טוב, אנחנו נראה את הפועל משחקות נגד 5 נגד 5. אנחנו רואים את סטורג'וק לוקחת אישית את ניצן דונאי, 4 נשארות על הקו. יש להם יתרון של שחקנית. כאבי ראש כרגע לשני המאמנים.
קוסמינה לסטורז'וק, רוצה לרוץ. רבית שושן. ההחלטה להשתמש ברבית כמרכזת. מכבי עם ארבע שחקניות. הפועל היו צריכות לעצור, לתרגן על ההתקפה. הבלגן הזה בינתיים משרת רק קבוצה אחת. בהחלט. כל עוד זה בלגן של שתי הקבוצות, התוצאה נשמרת די על אותו הפרש. ג'רבי מנסה לפתוח לעצמה זווית, סגירה טובה של אושרי כהן. איזק, דונאי, אמינו וג'רבי. איזק! שריקה לשבע מטר, כי יכול ההגנה הייתה בתוך השש, אני בספק אם הם היו בתוך השש. איזק הלכה חזק פנימה, עבירה רגילה. עם ארבע שחקניות שדה בלבד, מכבי משיגות את הפנדל הזה, וג'רבי מול בורונובסקי, הכדור שלה נכנס. הקפטנית מוותרת על כדור השבע הזה, נותנת לג'רבי, ממשיכה להעלות לה את הביטחון. כשג'רבי משחקת עם הביטחון שהיא משחקת כרגע, קשה מאוד לעצור אותה, מכל הטווחים כבר ראינו. מלניק הולכת שם בדיוק למלכודת. כן, שבע מטר, אין ברירה, נשלח לגמרי בתוך השש, כתוצאה מההגנה שהיא שמרה, אין לשופט ברירה פה. סטורז'וק משיגה בדיוק את מה שהיא רצתה מההתקפה הזו. מלניק שולחת את הכדור פנימה. דיברנו על כך במחצית הראשונה, שהיא לא אוהבת את המאצ'אפ הזה מול השחקניות בצהוב כחול, אבל קטיה מלניק משדרג את עצמה ככל שהמשחק הזה מתקדם. וזה כבר שערה שישי. כנראה שאי אפשר דרבי בלי בלגן בקהל. איזק, אנחנו נתרכז במה שקורה על המגרש. ג'רבי ניסיון להכנסת כדור לאמינוב, בורונובסקי לוקחת את זה, מלניק, האם היא רואה את סביון מימין? היא לא רואה אף אחת, היא שולחת את הכדור פנימה. שוב אנחנו בשתיים הפרש. הקנטות הדדיות בקהל, אפילו הסדרנים נכנסו כרגע, כיף לראות אותם חוזרים לעשות את העבודה הרגילה ולא מתעסקים בדברים שאנחנו לא רוצים להתעסק בהם. איזק, כניסת כדור לאמינו, ואולי הפעם סטורז'וק עם ההגנה. שש דקות וחצי מעכשיו לסיום המשחק, אין לנו כאן מאמרים. מי תצא עם הניצחון? ג'רבי עכשיו סוחטת עצירה אדירה של בורונובסקי. 11 עצירות יש לה סטורז'וק! כן, סטורז'וק במשחק, סטורז'וק זה השחקנית שצריכים לשים עליה עין. עכשיו מכבי, כל המשחק יהיה סביבה, כאשר אנחנו רואים שוולדה לא במשחק היום, וולדה קוסמינה לא במשחק עדיין. בהחלט כן, אבל מי שלוקחת לעצמה את המשחק יחד עם סטורז'וק, במיוחד שעכשיו גם דיינה בחוץ, קטיה מלניק, אך דניאל בורונובסקי עם 11 עצירות, 30 שניות, ואתם עמנו.
למי שמצטרף אלינו זה אתה, דיינה צ'רבקובה ושיר גבזה עם אווירה הדדית שלישית לשתי דקות, מסיימות המשחק לפני כשלוש דקות לערך. סטורג'וק, כהן, התערבות טובה שם של אמינוב, הניבוט לדור של אושרי, תפיסה לא טובה בדקות די חשובות. יש לנו בקהל לא מעט שחקניות שמאתרות את הליגה משאר הקבוצות, כיף לראות את זה, באות לראות משחק גמר טוב. בורונובסקי עם העצירה הזו, בדרך כלל העצירה שלה מלווה במסירה מהירה קדימה, הפעם הן מרגיעות. סטורג'וק לאושרי כהן, כדור טוב למלניק עם הסיבוב. כן, מהלך טוב של אושרי, ראתה את קטיה מלניק ביתרון עם הגב למגנה, נתנה לכדור, זה היה ברור שזה או זריקה לגול או פנדל, לא היה משהו אחר. נלי אמינוב קודם כל באה לבקש סליחה, לאחר מכן מוצא את עצמה בחוץ לשתי דקות. מהרגע שהיא תחזור יהיו לה עוד שלוש דקות להחזיק מעמד, שכן באווירה הבאה לשתי דקות היא תסיים את המשחק, אבל אז כנראה שכבר המשחק עצמו יסתיים. מלניק משיגה לעצמה את הכדור מקו השבע, 26-24, 5 דקות לסיום מחצית הראשונה. גם זה לא 3 פעמים, 2 דקות. כנראה שהייתה כאן טעות בזיהוי, כי שיר גבזה לא מסיים את המשחק, זו עבירה השנייה שלה לשתי דקות. למרות שלי זכור שהייתה עבירה שלישית של שתי דקות, אבל... זה זכור לכולנו כאן וגם לקהל. כן, שלוש עבירות אני זוכר. אבל אוקיי. לא הבנתי למה היא עדיין הייתה על הספסל, אבל... כן, ניסיתי גם להבין למה דיינה עלתה ישר. שער חשוב מאוד של ג'רבי. שוב, ההגנה של הפועל נשארת על השש, שיר ג'רבי רואה את זה, שיר הג'רבי רואה את זה, זורק את הכדור קרוב מאוד להגנה, קשה לשוערת לעצור, קשה לדניאל לראות את הכדור הזה. התקפה חשובה עכשיו להפועל, אושרי כהן, צביון פנויה לחלוטין בפינה, אף אחת לא רואה אותה, קוסמינה, שובנה, הזריקה חייבת להגיע, עצירה אדירה של רדולוביץ' ומלניק עם הכדור החוזר, שולחת את הכדור פנימה ופותחת לחלוטין את המשחק. כן, עצירה נהדרת של רדולוביץ', כדור חוזר, אין מה לעשות, כדור חוזר, צריכים לנסות לזנק עליו, גם עניין של מזל. איזק, שוב ג'רבי! אלו הרגעים שלה! שוב ג'רבי עולה ממצבים שקשה לשוערת לראות את הכדור. 8 מטר, הגנה לא יוצאת, לא זאת העבירה. היא רואה את המהלכים האלה וזורקת כדורים נהדרים. מי זוכר ששירה ג'רבי וקטיה מלניק היו עם משהו כמו 2 שערים במחצית הראשונה. שירה עם 8, קטיה עם 9. אבל עם חוסר ריכוז עכשיו שיכול לעלות 2 דקות 10 שניות לסיום. מלניק יודעת שזה עיבוד שיכול להיות שווה הפסד בסיום המשחק הראשון בסדרת הגמר. אין בהחלט עיבוד כדור די קריטי, התקפה די קריטית. שער כאן ירעיד עכשיו שחקים.
איבוד כדור יעשה את זה מנגד. בורונובסקי רוצה להוציא כדור מהיר. שוב, תוקף היה של איזק, אבל הבנות מתעסקות עם השופטים. בדקות האלה הזמן שלהן רץ. סטורז'וק! הכדור שלה נכנס! כן, סטורז'וק היא המשחק היום. היא לוקחת על עצמה את המשחק, אין מי שתיקח על עצמה את המשחק בהפועל. לא משנה איך ייגמר המשחק הזה, תהיו עמנו ביום שני בשעה 6:30 בערב בביתה של הפועל. אנחנו נמשיך מאיכן שהפסקנו, אנחנו עוד לא יודעים מאיכן הפסקנו. דקה מעכשיו לסיום, יתרון שער אחד בלבד למכבי. ניצן עם הכניסה העבירה שם של סטורז'וק את מלניק. דיברנו לא מעט על משחק שוויון ה-28 בביתה של הפועל. תסתכלו על התוצאה כרגע, 50 שניות לסיום, 28-27, 40 שניות, ואתם כל כך חוזרים אלינו. הראשונה העונה, הקהל הביתי של מכבי יכול לדחוף אותה במשחק הדרבי. הקהל המלא של מכבי כמובן. תמונה שהיה לנו בה גם קורונה, גם מתח טילים. וזה הרגע של הקהל להתעלות ולדחוף את הקבוצה שלו. הם נתנו את כל מה שיש בהם לאורך ההתמודדות. כבר הרמת יד של השופטים. דונאי. שוב נתקעת שם בסטורז'וק את קוסמינה. חצי דקה לסיום, אין מותח מזה. דונאי לג'רבי, בורונובסקי עם העצירה. שקרה נכונה של השופטים. קוסמינה לציביון, מי תיקח אחריות? לוי לציביון. כנראה שאי אפשר דרבי בלי מכות גם על המגרש עצמו. כן, יש פה פנטיים, יש פה טיימאוט של ג'וני. טיימאוט של ג'וני אולייניק, כן, הבנות פה מתלהטות, אכן הייתה עבירה. העבירה קצת נמשכה, בוא נגיד, אחרי השריקה. אבל בכל זאת זה המשחק, לשחק, לא לחשוב על העבירות. אנחנו נשאר בשביל לשמוע את הקהל. דניאל בורונובסקי עם לא פחות מ-13 עצירות. היו לה 15 בגמר הגביע, 28-27. אמרנו אותו דבר מול ארזים רמת גן, ואושרי כהן השוותה לנו לשוויון 23, 5 שניות לסיום, זה יכול לקרות גם כאן. הנה, שמירה אישית יש לנו הסטורז'וק, כי יודעים שהסטורז'וק עלי המשחק. זה או ולדה או אושרי כהן. סטורז'וק, הכניסת כדור לצוויון.
עובר כדור אדום, 7 שניות לעכשיו. רדולוביץ'. הכדור הזה בחוץ, אבל את מי זה מעניין? אמרת את זה קודם, אושרי כהן מנסה לצאת הגיבורה, שולחת את הכדור לרדולוביץ', היו בסך הכל שתי עצירות במשחק הזה, אבל העצירה הזו היא זו ששווה את הניצחון, 28-27. איזה משחק קיבלנו כאן, דורון. בהחלט ראינו פה משחק חם, ראינו פה משחק עם הרבה תפוחות. צריך לבדוק אם אכן לא היה שלוש פעמים שתי דקות לגבזה שהייתה צריכה לקבל את האדום, אמרנו את זה בשידור. בכל אופן, אושרי לקחה את הזריקה האחרונה, ייתכן שקצת זה היה מוגזם ויומרני מדי, אבל לא היה הרבה זמן. סטורז'וק הלכה עם הכדור פנימה לעבירה. כן, יש לנו משחק שני, אני בטוח שיהיה לנו חם מאוד שם. בהחלט כן, קיבלנו במשחק הזה את כל מה שרצינו. קודם כל, מכבי עלו ליתרון של 5 שערים והיו כמה דקות ללא לזינסקי וללא קוספינה, ממש השוו את מה שהיה לנו כאן בפעם הקודמת. טענות קשות כאן מהצד האדום, גם אנחנו רוצים עוד לבדוק את זה, כי גם לפי מה שאנחנו זוכרים, גם זה הייתה אמורה להיות מופרקת מהמשחק, בסופו של דבר זה לא קורה, ולכן הטענות בצד האדום אפשר להבין. אנחנו עוד נעשה את הבדיקות שלנו ונחזור עם תשובות ביום שני. היה לנו חתיכת משחק. יש פה רישום משולש, שני שופטים רושמים, מזכירות רושמת. חייבים היו לשים לב אם זה בהחלט, אם זה היה פעם שלישית. די חמור. ניצן דונאי במחצית הראשונה עם הסיום הכניס על המשחק גם את ג'רבי, גם את אמינוב, גם את איזק, שהחזירו לה בענק במחצית השנייה. זה הרגע של הקהל בפעם הראשונה למלא כאן בדרבי ולהשיג את הניצחון 28-27. יום שני, 6:30, דורון קזום, אתה תהיה שם. בהחלט, אני אהיה שם ואני מצפה למשחק לא פחות חם כמו היום שהיה לנו. זה אז המון תודה לניקו פרנקל הבמאי שלנו, לניקו ריאר הצלם, אני הייתי תמיר ארדן, נתראה ביום שני. המשחק השני של סדרת הגמר שמבטיחה וגם מקיימת, שיהיה לכם סוף שבוע נעים ורק טוב לכולנו.